אחרי חופשה קצרה ואחרי שמילאו מצברים, מתניע צוות התוכנית אחורי החדשות את הפרייבט ועולה על דרך חדשה. 54 תוכניות צלחו בעונה הקודמת ניצני והחברים, ואם לא הלחץ האמריקני, גם החופשה הזאת הייתה נשארת חלום. ובכן, מה צפוי לנו בעונה הקרובה? תודה. בחדר צר שסודר על פי תורת הפאנק שווי וכל המזוזות בו כשרות, יושב עכשיו יאיר ניצני ושובר את הראש איך להביא רייטינג. למרות המספרים המאוד יפים של השנה שעברה, ניצני זה לא אחד שנח על הזרים. תראה, בזמן שהיינו בחופשה הרבה דברים השתנו. תוכניות עם מנחים קרחים שמספרים באולפן בדיחות נהיו מאוד אופנתיות. אין לי בעיה לפרגן, אבל לא כל מי שקרח אין לו שיער. אבל ניצני לבד לא מספיק. לצידו עומד צוות הכותבים המיומן שניצל את החופשה שנכפתה עליו לסיור מוחות, הרחבת אופקים והכנת חומרים חדשים, מהם כולנו נהנים. יחידת הקומנדו הרעננה של אחורי החדשות עובדת עכשיו כמכונה משומנת, והיא לא לוקחת שבועים. זה טוב, מצוין. לפתע מצלצל הטלפון. חבר של ניצני הגיע מארצות הברית ומחכה לו למטה. בדרך החוצה, הפתעה בלתי צפויה. מר ניצני, מר פדלון, רוצה לראות אותך בבקשה, תודה. מי בכלל מכיר את פדלון? דובי הצלם אומר שהשם מוכר, אבל לא זוכר מאיפה. היה משהו בעיתון, הוא אומר, בעמוד של התקשורת, אבל הוא לא זוכר באיזה הקשר. יאיר, מה שלומך? בסדר, תודה. שב. רוצה בוטנים? לא, תודה. אז מה? מתחילים מחדש בתוכנית. כן. יפה, תוכנית יפה. תודה רבה. סאטירה. כמו שצריך. האמת ניצני, אני חשבתי תוך כדי תפילת שחרית על משהו שיכול להשביח את התוכנית. אפשר? בטח. אתה כועס? אני לא כועס. הבט, חג חנוכה קרב. אתה יודע, חג כל כך יפה. הסבתא מכינה לביבות במטבח, על החלון חנוכיה דולקת, הילדים משחקים באגוזים על השטיח. אגוזים זה פסח, זה בסביבונים. חשבתי מדוע שלא נעשה מסכת, מעטים מול רבים. פדלון הוא האחראי על ערכי המשפחה ומסורת ישראל ברשות השנייה. את ניצני הוא לא סובל. להראות את הדברים היפים בארץ. למה תמיד להראות את הרע? מה, אנחנו יורם גאון? מה רע ביהורם? מה רע ביהורם? לעזאזל, מאיפה באה כל היהירות הזאת? מדוע ללגלג? לא לגלגתי. אתה כן לגלגת. לא לגלגתי. אתה לגלגת. לא לגלגתי. הבט, הייתה נימה של לגלוג בדבריך. לא, שום נימה. בנועם. דבר בנועם. בחדר הסמוך מתכנסת בשעה זו ישיבת ממשלה. סילבן שלום מחליט שככה אי אפשר להמשיך, כי ברור שהסכנה רובצת מתחת לאף. ניצני יוצא מהישיבה עם פדלון כמו פגז מתותח. כולו נסער. אחרי שהסביר לרוזן איך עושים טלוויזיה והבהיר למיקי ויעקב מה הוא חושב על החדשות, מתפנה הגאון לענייני התוכנית שלו. הכנתי כתבה על נפגעי משכנתאות, מחוסרי דיור, אנשים שאין להם בית, גרים ברחוב באוהלים. למה הם לא קונים בית? כי אין להם כסף. שיקחו משכנתה. אבל... אריק זילברמן זה סיפור מעניין. הוא פשוט נדחף לתוכנית בכוח. ועכשיו אין ברירה. הוא ימשיך עונה נוספת. כן. החבר האמריקאי שוב מצלצל. עכשיו הוא כבר חסר סבלנות וניצני חייב למהר למטה. מה אתה שם שם, שקלים? נראה לך שקלים אני אשים פה, שמתי דרחמות. דרחמה זה מטבע שאין אותו כבר יותר, והמכונה מה היא יודעת? הנה תראה, זה בדיוק נראה אותו דבר, בול. ומה, אני אשים 5 שקל על קולה? מה, אני משוגע? וואלה, יפה. תודה רבה, אני אורי גוטליב. יאיר. נעים מאוד.
תגיד, יש לך במקרה עליך פלאפון? אני פשוט שכחתי את הפלאפון, אני חייב איזה שיחה. כן, בבקשה. וואו, תודה רבה. אתה בן אדם טוב, סחטיין עליך. אחלה. בכיף. האם זאת תחילתה של ידידות מופלאה? ימים יגידו. ברגע של כנות לא אופיינית יאמר ניצני למצלמה. תראה, אורי, יש פה משהו מאוד אמיתי. הקומבינות האלה, התחמנות הזאת, הראש שלו כל הזמן עובד, ואפשר ללמוד ממנו הרבה דברים. בעיניי, אורי הוא באיזשהו מקום הישראלי היפה. שתחזרי לארץ נדבר, בסדר, מאמי? אוהב אותך. תודה רבה. באמת, על הכיף כיפק. אין בעיה. איזה קטע. וואלה, הטלפון שלי פה. כן, בדיוק. ואני חיפשתי בכיסים הכל, והנה הוא פה והכל, ויש קליטה ופיקס. איזה קטע. לא נורא. תגיד, מה זה הג'ינס הזה? מה? לא טוב? לא, סבבה. אתה רוצה אולי לסדר לך איזה ג'ינס, יש לי 501 ב-100 שקל. אם תקפיץ אותי לראש העין, אני יכול לארגן לך איזה 4 מכנסיים ב-400 שקל. וואלה, איפה זה ראש העין? אורי גוטליב הרוויח ביושר את הפינה החדשה שלו בתוכנית. המדריך לישראליות קוראים לה. פדלון מהרשות אישר אותה מיד. פדלון אהב את המסר החינוכי ובכלל היה במצב רוח טוב, כי מישהו הודיע לו בזמן שבדק את הפינה שערפאת מת. יימח שמו. תבקשו תגובה מז'ק שיראק, דרש פדלון, וזה בדיוק מה שניצני עשה. Dans une négociation, surtout avec autant de pays, et avec l'ambition de faire une constitution pour l'ensemble de ces pays, naturellement, chacun doit faire un geste en direction des autres. היום שאחרי ערפאת הוא יום מלא תקווה לשני הצדדים. יש לי הרבה מה לומר על זה, אבל ניצני אומר שזה סרט שלו, לא שלי, מה גם שהאמריקאים מחכה למטה. יורדים, אה? ירידה לצורך עלייה. אין יהודי שיורד. כל יהודי באשר הוא יהודי עולה ועולה ועולה. אנחנו היהודים עולים זה לזה והגויים יורדים זה לזה. ולאן עולים היהודים? לעולמות עליונים, שנאמר אלה שעולים לעליונים שלא הסתובבו בתחתונים. נחמה בת יפונה, מתנחלת, מגלמת מוצר אותנטי של תוכנית ההתנתקות. נחמה מבקשת לפתוח דף חדש, להשתלב בעיר הגדולה, וזה לא קל. מה יש לך לחפש בתל אביב אם כל מה שיש לך זה $300,000? מה תעשה בשנה השנייה? על פני השטח נראה שסבלנותו של ניצני בגדה בו. אבל ניצני הוא כמו הסמוראים, קשוח מבחוץ וסמרטוט מבפנים. שלא לציטוט הוא יגיד למצלמות. תראה, המתנחלים הם אחים שלנו ואחים לא מפקירים. חוץ מזה, אם אני לא הייתי נותן לפינה בתוכנית, הייתה מקבלת תוכנית שלמה בביפ. בשלב זה כבר ברור שהתוכנית מתגבשת יפה. המקבץ המטורף של הדמויות קורם עור וגידים, ורק חסר עדיין הניחוח הבינלאומי. הלו ניצני! וואלה, כשעה אני מחכה לך פה. אתה יודע, עוד שעה אני טס, לס וגאס. הרולקס הזה, 60,000 מקס עלה לי, לא שווה שום דבר, חרא של שעות. אז מה קורה? עובדים, עונה חדשה. עזוב, give me a break. עונה חדשה. כמה אתה מרוויח? 100,000? 80? לא יודע, עזוב. מה, פחות? פלסטקס? עזוב, אז אל תעזוב, זו מדינה שחולקת האנשים פה. של זה אני וחיים עזבנו. איזה חיים? סבן. אתה יודע, מעלינו בא הנה עכשיו לאיזה כמה ימים, הוא רוצה לקנות איזה טלוויזיה. משהו לא גדול, איזה 20-40 אינץ'. אתה צריך איזה וקיישן. כך. מה זה? דירה קטנה. משהו לא פנסי. דירה כבד שימוש 40 מטר. בשבילי לקטן, אבל בשבילך זה גדול. 200 מטר מהאושן דרייב. 2 קוקוסים בחצר, בריכת שחייה, בר משקאות. The sky is the limit. תבוא. רק לפני איזה חודשיים היה אצלנו חופני. עשה שמח על הממזר התימני הזה. אז נתתי לו את הדירה, לוויקנד. סידרתי לו גם קובנית, שתעשה לו בשבת קובנית. אבל יאללה, מספיק לדבר עליי. מה איתך? בסדר. בוא, אני רוצה שתראה את הקונברטיבל שקניתי. וכך מאיימים ניצני והכנופיה לצבוע את חיינו כל יום שלישי ב9 בצבעים עזים מנסו. מתנחלת מפונה, רפרנט קפוץ ישבן, כתב בגבס, קומבינטור עם תעודות, יורד מיליונר, עובדים זרים
ובלונדינית אחת מסתורית בעירום חלקי שעליה לא מדברים בשלב זה. זה בית המשוגעים שיעשה לכם את החורף. האם זה יעבוד? לא בטוח. גרישה אומר שהוא לא יודע כי הוא לא קהל היעד, אבל אם תהיה הקופאית הזו בלבלו בה, הוא יזבזב. אחורי החדשות, העונה החדשה החל מה-21 בדצמבר, כל יום שלישי בשעה 9, ערוץ 10.